שלנו היו פשוטים, היו עם ידיים מאחורי האגף קשורות, והייתה גופה אחת של אישה, שהיה לה כתם של דם ברמים, שאני חשבתי בהתחלה שברח לה מהפחד, שהראינו אותה, אמרנו שזה במלאות היה דם. בעיקר היה שם המון, המון פיצי ירי, גם ירי ממוקד באזור איברים לגברים, זה רמוד זה הרבה. היה להם קטע עם איברים, גם לאנשים וגם לגברים. אנשים שהגיעו אלינו אזרחיות, זה היה, אנחנו ראינו בעיקר או פריטות שדיים או ירי, רק בשדיים, פשוט ירי מקצה של שד לקצה השני, הם הגיעו אלינו בהכרה. אצל הגברים איבר מין, ירי באיבר מין היה להם קטע עם זה או לחתוך. עשות זה שכופפו מישהי, ובעצם אני מבינה שהוא אנס אותה, הוא בעצם משנע אותה. כאילו, ממש אני זוכרת את התנועה הזאת. ואז מעבירים אותה לעוד מישהו. היא הייתה בחיים הבחורה שהם אנסו? כן. היא הייתה בחיים. עמדה על הרגליים? היא עמדה על הרגליים, היא דיממה, היא דיממה מהגב. אני לא יודעת מה היא הייתה. שהוא מושך לה בשיער, היה לה שיער ארוך, הוא מושך לה בשיער. הוא כאילו... היא לא לבושה, והוא חותך לה את השד. הוא חותך לה את השד, הוא זורק את זה על הכביש, הם משחקים עם זה, והיא כאילו הולכת כזה ככה עם הראש אחורה.